שלום לכולם, שמי אבי כהן. אני עוסק בתחום השיש למטבחים כבר למעלה מ10 שנים. בן למשפחה שעוסקים בזה כבר 3 דורות בתחום של השיש למטבחים. והיום רציתי להציג בפניכם מהו בעצם קאנט מקור ציפור, שהרבה אנשים מדברים עליו ולא מבינים בעצם מה זה קאנט מקור ציפור. מקור ציפור למעשה זהו הקאנט שיש פה, מה שכן פה יש מקור ציפור כפול, שזה בעצם המגרעת הזאת, ומקור ציפור ועוד מקור ציפור. זה למעשה מקור ציפור כפול. למעשה מקור ציפור מתבצע בדרך הטובה ביותר על ידי מכונות CNC שיש ברשותנו. בסרטונים הבאים אני אעלה איך עושים בעצם קאנט מקור ציפור ב-CNC. ולמעשה קאנט מקור ציפור הוא אמור להיות בצורה שהוא מבריק ומדויק מאוד. יד אדם אינה מסוגלת לבצע קאנט מקור ציפור, אלא רק מכונה. כפי שאתם רואים כאן, הברק הוא ממש מבריק כמו פני השיש, וזה בעצם התוצאה של מכונת CNC, שזה בעצם מגיע עם אופנים מיוחדים שמבצעים את זה. רציתי בהמשך פה להראות לכם מהו בעצם חיפוי קיר לשיש ואיך זה מתבצע ואיך זה נראה. כאן יש לנו חיפוי קיר בעצם שהוא עולה 60 סנטימטר מגובה השיש, צמוד לשלבניה, כיור בהתקנה שטוחה. כאן יש קילוחים עם מקדח 6 מילימטר על מנת לשים את הסטנד הזה שיחזיק את המגבונים ומה שצריך. כאן כמו שאתם רואים יש כאן שקעים לחשמל שעשינו בתוך השיש. כאן ביצענו מאחורי התמי 4 קידוח של 10 מילימטרים להכניס את הצינור, וביצענו גם איתום בחומר מיוחד שנקרא סיקה שלא יחדור מים. וזה הכל.